אנחנו הגענו לסימן ב', סעיף ו' ברמה. כותב הרמה, ויחסה כל גופו ולא ילך יחף. כאן הרמה בעצם חוזר למה שלמדנו בתחילת הסימן, שזה הלכות צניעות. אמרנו שדיני צניעות לא שייכים רק לנשים, גם גברים צריכים להיזהר להתנהג בצניעות. יש בדרכי משה, הוא מביא בשם האור זרוע, מביא מדרש מעניין במדרש רבה פרשת מצורע. הפסוק שמה, המדרש שמה לפסוק, בקהלת בעצלתיים עמך המקרה ובשפלות ידיים ידלוף הבית. פשט הפסוק הוא אדם שהוא עצלן, הוא עכשיו רואה סדקים בתקרה, במקום לתקן הוא אומר מחר מחרתיים, בסוף מה יקרה? התקרה תיפול, בעצלתיים מעצלות עמך המקרה, ובשפלות ידיים ידלוף הבית. אומרים לו תכין את הבית לחורף, תעשה זפת, תתקן. הוא מתעצל, אתה ברפיון ידיים, מה יקרה? יורד גשם, ידלוף הבית. זה פשט הפסוק, אבל המדרש דורש את זה אחרת. אומר, על ידי שאדם מתעצל לחסות גופו כראוי, יעלה גופו פצעים. מי שמתנהג בחוסר צניעות, יהיה לו פצעים. הוא דורש את הפסוק בצורה כזאת, שפלות ידיים, דיינו, על ידי שהוא מרפא את ידיו, מתנהג בעצלות והוא לא מכסה את גופו, ידלוף הבית, הבית זה הגוף, יהיה לו פצעים שמהם ידלוף הפרשות בר מינן. מכאן אנחנו למדים שאדם צריך להתנהג בצניעות. אנחנו כבר למדנו הלכות צניעות בעריכות, הסברנו שמעיקר הדין הבעיה העיקרית היא בצניעות, תודה. זה גילוי ערווה. אדם אסור לו לגלות את ערוותו במקום שלא נועד לכך. אז באמבטיה מותר, זה נועד לכך. המקווה מותר, אבל שאר חדרי הבית זה לא מקום שנועד לגילוי ערווה, ולכן שם אסור מעיקר הדין לגלות הערווה. אדם שרוצה להחליף לבנים באיזשהו חדר בבית, גם אם זה חדר שינה, אסור, אלא אם כן עושה את זה מתחת לסמיכה. כשהוא מכוסה אין שום בעיה בדבר, או שהוא לובש חלוק מגבת מתחת לזה הוא מחליף את הלבנים שלו, זה ברגע שהוא מכוסה אין עם זה שום בעיה. אבל את שאר הגוף לגלות, ההלכה היא שמעיקר הדין הדבר הזה מותר, רק ממידת חסידות להימנע מכך משום מידת צניעות. ואמרנו שמידת צניעות זה לא רק כלפי אנשים. בן אדם אומר, מה הבעיה? אני סוגר את החדר, אף אחד לא רואה. אמרנו, זה כלפי הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, וגם אם יש חושך לפניו חשיכה כאורה. ולכן, גם אם אין אף אחד, כל הלכות צניעות חיים וקיימים, ולכן צריך להיזהר בכל הדברים הללו. טוב, אנחנו לא נעריך בזה. ו... מכנסיים, אז שוב פעם, כשאדם מוריד את המכנסיים, אז אין פה בעיה של גילוי ערווה, זה רק גילוי הגוף, אז מעיקר הדין הדבר מותר, אבל ממידת חסידות להימנע מזה, זה לא מידת צניעות. ולכן, מי שרוצה להתנהג בצניעות, מכסה עם הסמיכה ומחליף את המכנס. להחליף, אמרנו, דיברנו יותר לגבי גילוי ערווה. זה אמרנו באמבטיה ולא בשירותים, כן? זה אגרות משה. מכיוון שהשירותים לא נועד לגלות ערווה. האמבטיה נועד שמה, זה הדרך שם לגלות ערווה, לכן להקפיד דווקא שם בעניין הזה. טוב, דבר נוסף, הרמה כאן מביא לנו את הדין שאדם ייזהר לא ללכת יחף. היום בזמננו לא צריך להזהיר את האדם לכך, כולנו התרגלנו מגיל קטן, לובשים נעליים, אבל בזמן חז"ל זה לא היה דבר שהוא מובן מאליו. היו הרבה אנשים שהיו הולכים יחפים. ועד לפני 50 שנה, בכל ארצות ערב, אנשים היו הולכים יחפים. גם כאן בארץ, הערבים הולכים יחפים. זה היה הנורמה. ולכן חז"ל בכמה מקומות הוצרכו להזהיר על הדבר הזה שאדם לא ילך יחף. יש גמרא בשבת, גמרא ידועה, בדף קכ"ט. אמר עבודה מרב, לעולם ימכור אדם קורות ביתו ויקח מנעלים לרגליו. זאת אומרת, האדם, אחרי שכבר השם ישמור נקלע לעניות, מכר את כל מה שיש לו, מה הוא נשאר? רק עם הבית שלו. עכשיו, אין לו כסף לקנות נעליים. אומרים לו חז"ל, תמכור את הבית שלך
ותקנה נעליים לרגליים. כמה שבית שלך הוא חשוב, אתה עובד כל החיים, ואתה לוקח משכנתות בשביל שיהיה לך בית, ללבוש נעליים זה הרבה יותר חשוב מזה שיהיה לך בית. אז תמכור את הבית שלך ותקנה נעליים. עד כדי כך הדבר הזה חשוב. למה באמת זה כל כך חשוב? אז במפרשים מצינו שלושה טעמים. טעם ראשון, כותב ראשי, שאין לך ביזוי מן המהלך יחף בשוק. ויהודי אסור ללכת בצורה כזאת מבוזה, ולכן צריך להקפיד בכך. יש טעם נוסף של רבנו פרחיה, אחד מהראשונים, והמהרש"א, הם כותבים שאדם לא יתקרר ויקרו עיניו. מה זה שווה אם יש לו בית? אבל כל שני וחמישי הוא נהיה יכול לקרר בסוף וגם יכול למות. לכן צריך, זה חשוב יותר. ודבר שלישי, מהדברים של הרמה, משמע שהטעם הוא משום צניעות. הרמה הביא את הכל בחדה מחתה. הרמה כותב, ויחסה כל גופו ולא ילך יחף. משמע שכל זה משום מידת צניעות, וכך כותב התלמיד של הרמה, לבוש. וגם המשנה ברורה בסימן שין א' בהלכות שבת, כותב מפורש שהטעם פה של הרמה שלא ילך יחף, זה משום מידת צניעות. למה? אצלם בארצות אירופה הם לא היו מגלים את הרגליים שלהם. לא היה אצלם מושג ללכת עם סנדלים בלי גרביים, נעלי בית בלי גרביים, לא היה את זה כי היה קר. כל הזמן היו מכסים את הרגליים. לכן היה לזה דין של מקומות המכוסים, ברגע שהאדם הולך יחף, אז זה נקרא ללכת בחוסר צניעות. כך הם לומדים. בארצות ערב זה לא היה כך, נכון? אבל באירופה כן היו מקפידים בזה. לכן הם כותבים שהטעם הוא משום צניעות. נראה את זה בהמשך שיש כמה נפקא מינות בין הטעמים. יש עוד מקור לדין הזה בגמרא בפסחים בדף קי"ג. הגמרא שם אומרת שיש שבעה מנודין לשמיים, אחד מהם המונע מנעלים מרגליו. מנודה לשמיים. לכאורה זה צריך ביור. מה קרה? זה, אז הלכתי בלי נעליי. מה קרה? איך רואה? בעיה שלו, הוא רוצה שייכנס לו מסמרים וזכוכיות. מה אכפת לך? למה מנודה לשמיים? מה עשיתי? או, זה לפי הקבלה. שנייה, קודם כל אנחנו צריכים להבין, זה גמרא. בוא נבין לפי הפשט. אז יש בספר עין אליהו, הוא מסביר יפה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, לא רק שהוא ברא את האדם, הוא ברא את העולם, והוא ברא את העולם מושלם עם כל הצרכים של האדם. זה לא שהוא ברא אותו וזרק אותו בעולם, תסתדר לבד. ברא בעולם את כל הצרכים של האדם מאלף ועד תף. ברגע שהאדם הולך יחף, אז הוא מראה בזה זלזול כלפי שמיים, שכביכול אין נעליים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אין נעליים. אז פה כבר הוא מראה זלזול כלפי שמיים. אדם שמזלזל כלפי שמיים זה חמור מאוד. אדם כזה מנודה לשמיים, כך מסביר הרב, ולכן חז"ל החמירו בעניין הזה. טוב, זה ספר עין אליהו. עכשיו ככה, יש המקובלים, זה מה שאתם אמרתם. מקובלים כותבים שכל הבעיה היא ללכת יחף על האדמה בחוץ לארץ. זה הבעיה, כן? שתי דברים. דבר ראשון, כשהוא הולך יחף על האדמה, על קרקע עולם, לא קרקע מרוצפת, ודווקא בחוץ לארץ. המקור לזה, חסד לאברהם, הסבא של החידה, הוא, היורצייט שלו היה, נכון, זכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל, והוא כותב שהטעם שאסור ללכת יחף, אומר הרב, הנחש עפר לחמו, הוא הולך על הקרקע, אז הוא מטמא את הקרקע. אדם שהולך יחף, אז הטומאה עוברת מהקרקע לבן אדם. המקובלים מוסיפים על זה עוד, שהחיצונים יש להם בחוץ לארץ, יש להם אחיזה בקרקע. ברגע שהאדם הולך יחף, החיצונים נאחזים באדם, בפרט אם הוא יהודי, שיש לו נשמה קדושה, בפרט אם הוא תלמיד חכם שלומד תורה, אז עוד יותר הם מתקנים בו, ובצורה כזאת הם יכולים לאחז באדם. ובחוץ לארץ, שמה אומר הסבא של החידה, שמה הבעיה. חוץ לארץ ידוע, האפר של ארץ העמים, זה טמא, ולכן שם יש את הבעיה. ובארץ ישראל האפרה הקדוש, לכן כאן גם אדם שמהלך יחף על האדמה, אין עם זה בעיה. יש בספר משנת חכמים, הוא גם כן מבאר את זה, אומר בארץ ישראל השכינה שורה, לכן יצא מכלל הכללה, שרתה על הברכה, לכן נאמר למשה, של נעליך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה לא צריך את ההפסק של המנעל בין הרגל לבין הקרקע, לפי שהמקום שאתה עומד עליו, אדמת קודש הוא, והסתלקה ממנו הכללה, למרות ששם זה היה
בחוץ לארץ, אבל היה שם השראת שכינה, באותו רגע האדמה נהייתה מבורכת. זה הדברים של המקובלים. אז יוצא לנו סך הכל ארבעה טעמים. טעם ראשון לפי ראשי, אסור ללכת יחף, מכיוון שזה דרך ביזיון. טעם שני, לפי רבנו פרחיה והמהרש"א, זה כדי שלא יתקרר. טעם שלישי, משום צניעות. טעם רביעי, לפי המקובלים, מכיוון שיש בזה עניין של טומאת ארץ העמים. רק שנייה אחת. לפי זה, מבאר לנו יפה הבן איש חי בספר בן יהוידע, במועד קטן בדף י"ז. שם הגמרא מביאה מעשה שלכאורה הוא מוזר קצת. הגמרא עכשיו אומרת, היה בזמן חז"ל רגילות שכשהיו באים לבית המדרש, אז היו מורידים את הנעליים בחוץ ונכנסים, להבדיל אלף הבדלות, כמו שעושים הישמעאלים. מה קרה שמה? היה בא כל יום, בא כלב ואוכל את כל הנעליים של החכמים. זה היה ארוחת בוקר שלו. כשהיו יוצאים החכמים, גמרו ללמוד, אין נעליים, הולכים הביתה יחפים. טוב, יום, יומיים, שלוש, הבינו שיש פה איזה מישהו שגונב, והיום יש מצלמות אבטחה, אין מצלמות. מה עושים החכמים? עשו נידוי. אותו אחד שלוקח את הנעליים יהיה בחרם ובנידוי. אומרת הגמרא, הם לא ידעו למי הם עושים. והכלב הזה אחזה אש בזנבו ונשרף. זה היה המעשה. שואל הבן איש חי, איך זה מסתדר בהיגיון? אנחנו יודעים, כלב לא אוכל נעליים. שם מדובר שהוא אכל לעס את זה ובלע, אוכל ארוחת בוקר. כלב לא אוכל נעליים. כלב הוא אולי תופס את זה בשיניים והוא מתעסק עם זה. מה? לא, הגמרא אומרת שהוא אכל את זה. היה אוכל, הגמרא אומרת. היה אוכל את זה. אז הוא שואל הבן איש חי, מה זה? אז אומר הבן איש חי כך. לפי הקבלה, מה שאמרנו עכשיו, הכל מסתדר יפה. תמיד הבן איש חי בבן יהוידע, זה הדרך שלו לחבר את הקבלה עם הפשט. והוא אומר כך, הכלב הזה, מה קרה? החיצונים, הם מתקנאים בחכמים. הם רוצים, אנחנו אומרים, אחידה, שהסיטרא אחרא רודפת את התלמידי חכמים יותר משאר העם. למה? מכיוון שיש להם נשמה קדושה, לומדים תורה כל היום, אז הם מתקנאים בהם ביותר כדי לנוק בהם מנה קדושה של קדושה. ולכן הם מתחופפים בבגדים שלהם השדים וכולי, יפה. אז אומר, הם, השדים האלה, כל הזמן החכמים הולכים עם נעליים ולא נותנים להם להידבק בהם. אז מה עשה זה השדים האלה? התעברו באותו הכלב. והוא הלך ואכל את הנעליים של החכמים, שינה את ההרגל שלו, כל זה מי גרם לו את זה? אותם השדים שהתעברו בו. ועד כדי כך היו אוכל את הנעליים של החכמים, כדי שהם ילכו יחפים, ואז המזיקים יכולו להתלבש על... אני שואל שאלה קצת דמה, אבל זה באמת שאלה דמה. מה? זה לפי הקבלה, זה לא פשט. הפשט הפסוק שהכלב אכל את הנעליים, טוב. בסדר, השאירו משהו למקובלים. בקיצור, רגע, רק שנייה אחת. אז אומר בן איש חי, עכשיו תבין טוב למה האש, הגמרא כאילו מספרת שהאש אחזה בזנב, אכפת לי איפה האש, תגיד נשרף הכלב, הלך. למה דווקא בזנב? אומר כשהסטרא אחרא מתלבשת על משהו, היא נאחזת תמיד בקצה, בסוף. והזנב, שמה הסטרא אחרא התלבשה, שבאה אש מהשמיים, התלבש שמה למוקד של הסטרא אחרא, ואז אכל את כולו. והטעם שנענש באש אומר, כיוון שאכל את הנעליים של החכמים, שמתעסקים בתורה שנדמת לאש, כמו שכתוב, הלא כאילו דברי כאש, לכן נענש באש. טוב, זה דברים יפים של הבן איש חי שמה. מה? טוב, בסדר. זה לא מתקבל על הדעת, אני... שיבוא כלב אחד יוכל ואיבלע את כל הערב. ברוך אתה, אדוני. לא אני אומר לך, עולם שהכל נהיה בדברו. כן. זה מאוד בריא. זה סתם מאמר מוסגר, אני אומר. אני יכול להגיד. למה, אתה לא מסע משז בכפות הרגליים? מה? קרקע.
זה נגד דברי חז"ל. אז זה נגד דברי חז"ל. זה אנחנו אין לנו אלא דברי חז"ל. גם יבוא רופא ויגיד דבר כזה, זה דברים בטלים. טוב, בסדר, עכשיו ככה, מה? בארץ ישראל, כתוב שם שזה בארץ ישראל, הם כותבים את זה סתם, טוב. אני באמת שלא ראיתי מה כתוב שם, אבל טוב. אנחנו אמרנו, זה מה שאנחנו לומדים, זה דברי אלוקים חיים. עכשיו ככה, יש משנה ברורה. משנה ברורה כותב, דרך אגב, רגע, אתה שאלת על הכלב. כשכלב רעב, הוא לא אוכל דברים... הוא רעב מאוד. הוא לא יאכל נעליים? הוא ימות ולא יאכל נעליים? זה מה שאני שואל. אם הוא הגיע למצב של פיקוח נפש. רכות, כן. הוא יאכל? לא נעל קשה, נעל רכה. כן, עם סוליית דקה. בסדר? הוא ימות ולא יאכל? למה לא? לא, אני אומר, אתה שאלת מה פשט הגמרא, אולי אפשר להסביר, אני לא יודע, אני לא מכיר את הכלבים, אבל אולי היה אפשר להסביר שמדובר שם על כלב רעב, וכלב רעב, אולי בשעה שהוא ממש רעב, אז הוא אוכל נעליים. זה כאילו להסביר את הגמרא בלי המקובלים. אולי, אני לא יודע, זה צריך לשאול וטרינרים שמתעסקים עם כלבים. רק סדרה אחרה. טוב. הלאה, לענייננו, טוב, עזבו עכשיו כלבים, שדים, לא הנושא שלנו. הלאה. לא, רעב ככלב זה משהו אחר. חזיר כן, אבל כלב אני לא יודע. טוב, יש בן איש משנה ברורה. משנה ברורה כותב כך, בארצות הערב, ששם רגילים ללכת יחף, בזמן של המשנה ברורה לפני 190 שנה, היה רגילות בארצות הערב, ללכת ביחפים, יפה, גם לפני 50 שנה, הערבים פה בארץ, אז הזקנים מספרים, שהיו הולכות יחפות. שמעתי איזה מעשה, מאיזה אישה אחת, זקנה, סיפרה, אומרת, היא ראתה בעיניים שלה, ערבייה, הולכת יחפה, ונכנס למסמר לרגל, מוציאה את המסמר, זורקת, ממשיכה ללכת הלאה. למה? בסך המורים בסרה. לא קרה כלום, יורד דם, בסדר, שירד דם. לפני 50 שנה. זה פה בארץ. נכנסתי כאן לחוסן, נשים הולכות גם גברים, מסתובבים שם יחפים. עד היום? כן. טוב, זה ליד הבית ככה, משהו... לא. לא, פעם זה היה ברשמי, גם קילומטרים היו הולכים ככה. טוב, בקיצור, אז אומר המשנה ברורה ככה, ארצות ערב. ששם רגילים ללכת יחפים, מותר ללכת יחף. בסדר? יופי. מה הטעם לזה? המשנה ברורה, אמרנו, הוא מביא את זה מהאליה רבה. האליה רבה זה חיבור על הלבוש. הלבוש כתב, מה הטעם שאסור ללכת יחף? משום צניעות. גם המשנה ברורה בעצמו, כותב את זה לידיה בסימן שין א', שהטעם שאסור ללכת יחף זה משום מידת צניעות. ובצניעות הכלל הוא הכל לפי הזמן והמקום. אם בני המקום רגילים ללכת בצורה מסוימת, אין בזה בעיה של חוסר צניעות. ולכן אומר הרב, בארצות הרב ששם רגילים ללכת יחפים, אז אם כן שם זה לא צניעות, זה לא נקרא אצלם מקומות המחוסים, לכן להם מותר ללכת יחפים. זה הביאור של המשנה ברורה. בסדר? שנייה, רגע, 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 שנייה. אלא מה? גם לפי הטעם של רשי, רשי כתב למה אסור ללכת יחפים? כי הוא מבוזה. אז שמה, וזה הדרך שלהם ללכת יחפים. אז להם אין בעיה, זה לא נקרא אצלם ביזיון. עד היום, מדינות עולם השלישי באפריקה הולכים יחפים, זה לא ביזיון. אז גם לפי הטעם הזה יצא שמותר. אבל, לפי הטעם של רבנו פרחיה, שזה שמה יצטנן, אז זה לא תלוי במנהג המקומות. זה כבר תלוי באקלים. שם החם, אז הם הולכים יחפים. איפה שקר, לא ילך יחף. אז אם פה בארץ ישראל חם, מותר. אז זה לא תלוי במקומות, זה תלוי ב... אז אם כן, הפסק הזה של המשנה ברורה, זה לא קשור למקומות. זה הערה ראשונה שאחרונה מאירים. הערה שנייה, לפי המקובלים.
זה לא קשור עכשיו חם, קר, כן דרך, לא דרך, אוויר ארץ, הקרקע של ארץ העמים טמאה, אז אסור ללכת יחף, גם אם כולם הולכים ככה. לכן, המסקנה של האחרונים היא להחמיר, שגם שם, להם, אסור ללכת בצורה כזו. טוב, מה נפקה מינה לדידן? אנחנו ברוך השם לא חיים שם וגם לא הולכים שם לטיולים למסע התרמילאים. מה שכן יהיה נפקה מינה לדידן, אדם בחוף הים. חוף הים, שם אתה הולך יחף, נכון? מותר או אסור? מה? למדנו עכשיו, הלכה, לא, אסור ללכת יחף. אני שואל עכשיו, בים, מותר ללכת יחף או לא? מה? למה כן? מה? מנהג המקום. לא לתוך הים, על החוף, הולך, הוא יחף. מה? יפה, אז לפי כל הטעמים שם, העונש יש לנו ארבעה טעמים, לפי כולם, פה בארץ ישראל, בחוף הים, מותר בלכתחילה. הטעם הראשון של רש"י, אין לך מבוזה מאדם שהולך יחף בשוק. בים, זה הדרך, זה לא ביזוי. טעם של צניעות אין פה, כי זה במקום הזה הדרך ללכת ככה. טעם שלישי, משום שלא התקרר, אתם הולכים לחוף, בקיץ הולכים. ולפי הטעם הרביעי, פה בארץ ישראל, אין את הבעיה של טומאת אוויר ארץ העמים, לכן זה בסדר. זה קרקע עולם. חול. חול? זה קרקע עולם, זה נקרא קרקע עולם. אבל זה ארץ ישראל, אז אין בעיה. איפה אין לך בעיה? בחוץ לארץ. מי שנוסע לאילת, השמה יהיה לו בעיה. בסדר? אז על מה? יהיה בעיה רק לפי המקובלים, לא לפי הפשט. לפי המקובלים זה חוץ לארץ, אז שם יש תאומת אוויר לצעמים. אבל לפי הפשט אין בעיה, אמרנו זה לא ביזוי, זה לא בעיה של צניעות, וגם הוא לא יתקרר, שם הולך בקיץ. בסדר? אז לפי הפשט מותר, וללכת לשם, לפי הפשט, לפי ההלכה, הדבר הזה מותר ללכת יחף, רק לפי הקבלה יהיה עם זה בעיה, אנחנו לא פוסקים כדעת המקובלים, ולכן זה, הדבר הזה מותר. כמובן, אני לא מדבר הלכה למעשה, כי ללכת לאילת זה דבר שגדולי ישראל אסרו אותו, אז רק נקטתי דוגמה באלמה. כן. שם זה אבנים, שם זה לא חול באילת. זה אותו דבר. אין הבדל. קרקע עולם. קרקע עולם וזה חוץ לארץ. טוב. עכשיו, הלכה למעשה, אנחנו גם לאילת, ברוך השם, לא הולכים. השאלה עכשיו, ללכת יחף בבית, מותר או אסור? לא כדאי. לא, אני עכשיו בקיץ. בחורף אף אחד לא הולך בבית יחף. אני מדבר בקיץ. בחורף הולכים נעלי בית. מה? יפה, זה לא קרקע עולם. יפה, אבל אתם לקחתם את המקובלים. אתם נהייתם מקובלים היום. אני שואל עכשיו לפי הפשט. מה? נו, כל הטעמים האלו, מותר או אסור? נו, הלאה, צניעות. יפה, הלאה, נו, מה עוד? נו, זה ביזיון? מה? מישהו שהולך יחף בבית, השכן דופק בדלת, הוא יפתח לו את הדלת ככה או לא? רוב העולם, לא אתה, עזוב. רוב העולם, יפתחו או לא? הוא עם מכנסיים קצרות פותח לך, עם כפכפים בלי גרביים. זה אותו דבר. בסדר? לא, יש רגילות. זה לא מודדים כל בן אדם מה אני נוהג. מסתכלים עם אנשי המקום, הדרך שלהם בכך או לא. מה? הציבור החילוני כבודו מדבר. לא, אני מדבר איתך גם על הציבור הדתי. בסדר? היום אנשים הולכים יחפים בבית, והוא יפתח לך את הדלת יחף. הוא ילבש נעלי בית לכבודך, לא יותר. בסדר, נו, נעלי בית פתוחות, זה אותו דבר. טוב, בקיצור, ההלכה היא מותר ללכת בבית יחף בלכתחילה, אין עם זה שום בעיה, וזה מותר על איבא דכולי עלמא, ואני אסביר. לפי הטעם הראשון של רש"י, אסור ללכת יחף, למה? אומר, אין לך ביזוי יותר גדול מהמהלך יחף בשוק. אבל בבית מותר. זה לא ביזוי.
דבר שני, משום צניעות, אמרנו, בבית הדרך ללכת עם יחפים. אין בזה בעיה של צניעות, כי זה הדרך היום. הטעם השלישי של צינה, כמובן, בענן נורמלי, בקיץ הולך בלי גרביים, לא בחורף. אז אין את הטעם של צינה. טעם רביעי, פה אנחנו בארץ ישראל, אז אין לך שום בעיה, אתה הולך על קרקע מרוצפת, וזה גם ארץ ישראל. וגם בחוץ לארץ מותר, כי שוב פעם, הוא לא הולך ככה לקרקע עולם, הוא הולך על קרקע מרוצפת. לכן, הלכה למעשה, ללכת בבית יחף, מותר לכתחילה גם לפי הפשט, גם לפי הקבלה. אלא מה? יש אור לציון בחלק ב', חכם בציון נחמיר בזה. והוא כותב שיש בזה בעיה של צניעות. הוא נוקט שהטעם של הרמה לא ללכת יחף, זה משום צניעות. והרגליים נקראים מקומות המחוסים, והוא אומר שהמדד הוא הרחוב. אומר הרב, ללכת ברחוב יחף, אדם לא ילך, למה? משום צניעות, אז גם בבית אסור ללכת בצורה כזאת. אבל למעשה, מה שאנחנו רואים היום, גם ברחוב אנשים הולכים עם סנדלים בלי גרביים. וזה נורמה. אז גם אדם שלא הולך ככה, שוב פעם אמרנו, זה לא המדד. המדד הוא האם זה דבר נורמטיבי או לא נורמטיבי, מקובל או לא מקובל. היום מקובל שאנשים הולכים עם סנדלים בלי גרביים. ואנשים, אני מדבר איתך, אנשים פה בשכונות שלנו הולכים עם קרוקס בלי גרביים. בסדר, אתה רואה אותם באים לבית הכנסת עם הקרוקס בלי הגרביים, והם גם מפללים ככה תפילת עמידה, דבר שהוא אסור לפי ההלכה. לא, נעליים סגורות בלי גרביים, עוד זה בסדר. אני מדבר איתך על קרוקס. הרבה אנשים באים ככה. הקרוקס הוא סגור מקדימה, אז אנשים מרשים לעצמם, מקדימה לא רואים כל כך, אז הוא מרשה לעצמו. זה מציאות. זה לא בודדים. כבודו לא מסתכל על הרגליים של האנשים, כבודו מסתכל ישר. תתחיל לעקוב, לא, תלך למוסיוף, תשב שם, תראה כמה אנשים באים עם קרוקס בלי גרביים. זה הרבה. זה א', ב', עם סנדלים בלי גרביים, זה עוד יותר הרבה אנשים הולכים. זה נורמה. זה לא דבר מוזר. ולכן, אני מדבר על גברים כמובן, לא על נשים. נשים זה איסור גמור ללכת בלי גרביים. זה אנחנו לא מדברים. זה ודאי. טוב. אז אם כן, גם בהלכה ברורה וגם בהלכות יוסף, הם כותבים על דברי אור לציון האלו, שהיום המציאות בזמננו, שאנשים הולכים ברחוב עם סנדלים בלי גרביים. ולכן, כיוון שזה הרגילות, זה לא נקרא מקומות המחוסים, ולכן גם בבית מותר לך ללכת יחף ללא שום בעיות. עכשיו בוא תראה שאתה בעצמך נוהג כפי דעת המתירים. יש משנה ברורה, הוא כותב, כשאתה מוריד את הגרביים בלילה, אז אתה צריך להוריד אותם מתחת השמיכה. למה? הוא סובר שזה מקומות המחוסים. מקומות המחוסים, אמרנו מתחילת השיעור, מידת צניעות, להתפשט מתחת לשמיכה. לכן אומר, כשאתה מוריד גרביים, תוריד מתחת לשמיכה. עכשיו אני שואל אותך שאלה, אתה עושה ככה, תגיד את האמת. יפה, אף אחד בעולם לא עושה את הדבר הזה. למה? מה? איך אתה יוצא החוצה? לפי המשנה ברורה אסור לך לצאת מהאמבטיה החוצה. אסור לך, זה מקומות המחוסים. אתה צריך לחסות. לא, אומר המשנה ברורה, תוריד, כשאתה הולך לישון, אתה מתחסה בשמיכה, אז אתה מוריד את הגרביים, ואתה משאיר כל הלילה את הרגליים מחוסות, כי זה מקומות המחוסים. יפה, אף אחד היום בעולם לא עושה את זה. למה? כי אנחנו מסתכלים על רגליים כמקומות המגולים, לכן אנחנו לא נוהגים את המשנה ברורה הזה. אז חכם בן ציון הוא פוסק למעשה את המשנה ברורה שצריך לפשוט גרביים מתחת לשמיכה. בסדר? הוא הולך עד הסוף עם המשנה ברורה. אבל אנחנו, מציאות, מנהג העולם לא ככה. ולמה הסברנו את זה יפה? כי היום רגילות ללכת בלי גרביים, אז היום זה לא נקרא מקומות המחוסים, ומותר לפשוט את זה ככה. אז אם כן, אותו דבר, ללכת בבית יחף. ההלכה היא כמו שאמרנו, מותר בלכתחילה. בחורף זה משהו אחר, יש את הצינה, אז זה כבר עניין של שמירת הגוף והנפש. זה בתפילה. זה בתפילה, לא כשאתה הולך בבית. זה סיפור אחר, זה איסור מעיקר הדין. זה אסור. זה אני מסכים איתך. אבל ללכת ברחוב, יקון לקראת אלוקחי ישראל, אין דבר כזה. כן, רק עם נעליים זה לא טוב, אבל גרביים כן. גרביים, עד רבה, זה מחמם. זה מחמם, זה טוב.
נעליים! טוב, ואם קר לו, הוא לא רוצה להתקרר, אז מה יעשה? סמיכה? עכשיו. אז תאיר להם. תאיר להם. זה אסור, זה נכון, זה צריך להעיר להם, את זה נלמד לקמן. בסדר? כבר נדבר על זה באריכות, וזה אסור מעיקר הדין. בסדר? אני לא הבאתי מהם ראיה שמותר להתפלל בצורה כזאת. אני הבאתי ראיה רק שדרך האנשים ללכת כך ברחוב. אבל זה שהוא נכנס כך לבית הכנסת להתפלל, זה לא בסדר. טוב, נמשיך הלאה. זה לא בסדר? אסור. גם בקיבוצים אסור. סבא לא התיר חזן, הוא התיר להתפלל. יפה, הוא מדבר על חזנים. טוב, אז בואו נרחיב את הנושא הזה. אני, שנייה אחת, כבר נרחיב את כל הנושא שיהיה דברים ברורים. רק לפני זה, יש הלכה שכותב אותה בספר מקבציאל. זה כתב יד של הבן איש חי, שנתפס בשנים האחרונות. הוא כותב שם דבר מעניין. אומר, הוא מביא את ההלכה הזאת של הרמה, שאדם לא ילך יחף. ואומר, שהוא הדין ללכת עם נעליים בלי גרביים, גם זה אסור, יש בזה בעיה של צניעות. נעליים בלי גרביים. לא, היום יש גרביים רק כי לא רואים אותם, זה גרביים בגובה של הנעל. הם לא, לא, אין בלי גרביים. הם לובשים גרביים קטנות, של גרביים של ילדים קטנים. כן. כן. זה... עכשיו, הבן איש חי לא מדבר על נעלי בית. יש עוד הלכה בבן איש חי, אומר, וגם נעלי בית בלי גרביים, גם זה לא צניעות. אבל ההלכה הראשונה של הבן איש חי, הוא דיבר על נעל סגורה, ואומר לא ללכת עם נעל בלי גרביים. לכאורה צריך להבין למה. אם זה נעל סגורה, תבורך מפה עליון, תפילה. אם זה נעל סגורה, אז מה בא ללכת ככה? מה, איזה חוסר צניעות יש פה? תסביר עכשיו את הבן איש חי הזה. ואם נכנס לו הגלימה מתרוממת, רואים את הרגל. יפה, זה הביאור של הבן איש חי. צריך להסביר שהכוונה ככה. הם היו הולכים עם ג'לביות. ג'לביה או שלא לובשים מתחת מכנסיים בכלל, או שהוא לובש מכנסיים שלושת רבעי. וכשהוא פוסע, אז הרגליים יוצאים מחוץ לג'לביה, ואז רואים את החלק שלו, שמסוף הג'לביה עד הנעל, רואים את כל החלק הזו, וזה חוסר צניעות. כך צריך להסביר את הבן איש חי. אבל היום בזמננו, שהולכים עם, זה, עם מכנסיים, בדרך כלל המכנסיים מגיעות עד הנעליים, הכל מכוסה, אז מה אכפת לך שאני בלי גרביים? אפילו בתפילה תעמוד ככה, אין שום בעיה. זה אתה מסכים איתי. אז גם הבן איש חי יודע בזמננו שאין בזה בעיה. למה לא? מה? נו בסדר. למה? מה אכפת לי? העיקר הרגל מכוסה. מה אכפת לי אם מכוסה עם גרביים או עם נעליים? רגע, אני שואל אותך עכשיו, בן אדם שרוצה ללכת ברחוב עם גרביים. הוא לא נורמלי, הוא רוצה ללכת עם גרביים. אתה יכול עכשיו להגיד לו לפי ההלכה זה אסור? זה לא חוסר צניעות? רגע, ביזיון יש בזה ללכת עם גרביים, בלי נעליים. עזוב בית המקדש, זה גזרת הכתוב. זה היו הולכים יחפים בבית המקדש, עזוב אותי. לא, לא מדובר פה על כהנים. אני מדבר איתך עכשיו ברחוב, בסדר? מה? נכון, מטעם סכנה זה בעיה, שלא ייכנס לו מסמרים וזה בסדר. אבל אני מדבר איתך עכשיו, ההלכה שלא ילך יחף, זה לא משום סכנה, אף אחד לא כתב סכנה. הוא הולך על חול, בסדר? אין שם לא מסמרים ולא זה. מקום שאין זכוכיות. העיקר הרגל מכוסה, מה אכפת לי עכשיו אם זה עם נעליים או עם גרביים? לפי הטעם של צניעות, מה אכפת לי?
לפי הטעם של ביזיון הרב צודק. בסדר, אולי ללכת עם גרביים בלי נעליים זה ביזיון. אבל לפי הטעם של צניעות, מכוסה. אז מה אכפת לי איך מכוסה? עכשיו, הבן איש חי, כמו שאמרנו, צריך להסביר אותו, שהכוונה שזה מתגלה. אבל אם יש מציאות כזאת שזה לא מתגלה הרגל, אז הנה חנמה, שיהיה מותר, והכל לפי העניין. מה? הוא לא אמר את זה. מי, הבן איש חי? הוא לא אמר את זה נכון, אבל תסביר לי את הדברים שלו. איך יש לך הסבר אחר? יש כל מיני אופציות שיתגלה, וזה לא יהיה, זה לא... איך האופציות שיתגלה? זה מה שהסברתי, יש לך אופציות אחרות? נו, זה אותו דבר, זה מה שאמרתי, הוא הולך, מתכופף, כל האפשרויות האלו. הוא לא חילק בכל שום דבר, מה אסור? רגע, היום בזמננו, אני עכשיו שואל אותך שאלה, אני הולך עם מכנסיים ארוכות עד הנעליים, עד ועד בכלל. אתה הולך עם קרוקס, מה אתה הולך? לא, נעליים, נעליים סגורות, מכל הכיוונים. נעליים בלי גרביים. מה הבעיה? אולי כשהוא יושב, אז הרגל שלו תתגלה. יפה, אז זה תגיד, טוב, צריך ללבוש גרביים אם הוא יושב, אבל אם הוא מהלך, טוב, בסדר, הלאה, עכשיו שאלתם שאלות על מכנסיים קצרות ועל ללכת עם קרוקס יחפים בתפילה וכל זה, אז בואו נעשה סדר. ההלכה הזו מתחילה מדין בשולחן ערוך בסימן צדיק א' סעיף ה', מה אני כותב שם? שאדם לא יעמוד בתפילה ברגליים יחפות. אבל מרן מוסיף ואומר תנאי, עם דרך אנשי המקום שלא לעמוד כך בפני אנשים גדולים. נפקא מינה, אדם חולה. הוא עכשיו שוכב בבית, הוא רוצה להתפלל עמידה. עומד עמידה יחף, זה אסור. למה זה אסור? היום בזמננו המציאות היא שאף אחד לא יעמוד בפני אנשים גדולים יחף. יש לך עכשיו פגישה עם איזה שר, אם זה אדם חשוב, אתה לא תבוא לו יחף, יחף או בחתונה, אתה לא תלך ככה יחף. המדד הוא לא חתונה, המדד הוא ש... לעמוד לפני אנשים גדולים. אז האדם לא ילך יחף, לכן בזמננו, זה ודאי שאסור לעמוד כך בתפילה, ואדם שהוא חולה, תגיד לו שילבש נעליים. זה פשוט. אבל האחרונים מבארים, שהוא הדין גם לגבי אדם שרוצה להתפלל עם סנדלים בלי גרביים, או נעלי בית בלי גרביים, גם בזה הכלל הוא, עם דרך אנשי אותו המקום לעמוד כך לפני אנשים גדולים או לא. היום, בזמננו זה כבר נחלק לשניים. בדרך כלל, בני העיירות, אז נגיד בירושלים, בבני ברק, מקומות כאלו, אנשים משם באים לפגישה עם שר, הם לא יבואו עם נעלי בית בלי גרביים או עם סנדלים בלי גרביים. לכן להם אסור לעמוד כך בתפילה בשום פנים ואופן. אבל בני המושבים או בני הקיבוצים שיש להם פגישה עם שר, אז הם באים ככה, הם באים עם מכנסיים קצרות והם באים עם סנדלים בלי גרביים. המתיישבים ביהודה ושומרון, אז הרבה מהם הולכים עם סנדלים בלי גרביים, וגם כשהשר מגיע אליהם הם נפגשים איתו בצורה כזאת, הם הולכים ככה. רגע, בירושלים זה פחות מקובל, פחות מצוי. בירושלים הרוב ככל האנשים הם לא ילכו לפגישה עם שר עם גרביים בלי זה. לא, אז בכנסת מי שבא... לא, אז הם לא בסדר. זה לא המדד, עוד הפעם, המדד הוא דרך לעמוד בפני אנשים גדולים. עכשיו, בכנסת למשל, מי שבא להיכנס לכנסת יש צורת לבוש, לא נותנים להיכנס עם מכנסיים קצרות או עם סנדלים בלי גרביים, לא נותנים להיכנס לשם. בסדר? כן, זה החוק בכנסת. עכשיו, בשולחן ערוך כתוב שזה המדד, האם דרך לעמוד כך בפני אנשים גדולים או לא. אז היום המציאות היא שאין דרך, האנשים של העירוניים, אין דרכם לעמוד כך לפני אנשים גדולים. אני מדבר על הרוב, תמיד יהיה לך יוצא דופן. אבל הרוב לא יעמדו כך, לכן ההלכה היא לנו אסור לעמוד בתפילה עם סנדלים בלי גרביים, או אלה שבאים עם קרוקס לבית הכנסת, באים עם קרוקס בלי גרביים להתפלל, אסור לעמוד בצורה כזאת. וזה המשנה ברורה פוסק את זה לידיעה, אומר גם אם כל החלק הקדמי של הרגל מחוסה כמו בקרוקס, שרק העקב מגולה, גם זה אסור, כי לפני מלך הוא לא היה עומד כך, זה פשוט. אבל בני הקיבוצים,
או בני המושבים אלה המתיישבים ביהודה ושומרון, להם מותר להתפלל כך בצורה בלכתחילה, מכיוון שהם היו עומדים כך גם לפני מלך ושרים. בסדר? עכשיו הכל תלוי במנהג המקום. זה לא תלוי בבן אדם. אני לא אלך ככה, אבל אם אנשי המקום פה כולם הולכים ככה, אז גם לי יהיה מותר להתפלל בצורה כזאת. כי המקום קובע ולא הבן אדם. הדבר נוסף, האחרונים כותבים שהוא הדין לגבי במכנסיים קצרות ושרבולים קצרים. גם זה תלוי בדין הזה, אם דרך לעמוד כך לפני אנשים גדולים או לא. ולכן גם בזה יש חילוק בינינו לבינם. אנחנו לא נלך לפגישה עם שר עם מכנסיים קצרות. ולכן לנו אסור להתפלל לעמידה עם מכנסיים קצרות. וגם שרבולים קצרים מעל המרפק, זה גם תלוי בהלכה הזאת, אבל פה הדין הוא להפך. היום מותר, אלו שיש להם שרבול קצר מעל המרפק, מותר להתפלל ככה עמידה. למה? כי היום דרך לעמוד כך בפני אנשים ושרים. בסדר? זה מציאות. לכן, שנייה, חילה רב. אז לכן, היום גם השרים בעצמם הולכים עם שרבולים מעל המרפק. אז לכן, בשרבולים זה כן מותר. אבל מכנסיים קצרות, לנו אסור. אבל בני הקיבוצים או בני המושבים, כיוון שלהם דרך ללכת בצורה כזאת לפני מלך ושרים, מותר להם בלכתחילה לעמוד כך בתפילת העמידה. אלא מה? סבא כותב, סבא כותב, שנייה, שיש שתי תנאים. דבר ראשון, צריכים להיזהר, ליטול ידיים לפני התפילה. כל בן אדם צריך ליטול ידיים לפני התפילה, אבל הם, החובה אצלהם כפולה מכופלת, כוודאי שנגע בקומות המחוסים. דבר שני, בתפילה גם צריך לשמור על הידיים שלו, לא לגעת ברגליים, כדי שלא יצטרך שוב ליטול ידיים. הדין שאיתו אנחנו מחמירים זה שליח ציבור. שליח ציבור לעמוד בתפילה כשהמרפקים שלו מגולים זה אסור. אותו דבר לגבי המכנסיים הקצרות גם כן. ברגע שהוא עולה חזן עם מכנסיים קצרות, זה כבר דין של פוחח בשולחן ערוך, ושם גם בקיבוצים אסור לעלות חזן בצורה כזאת. זה כבר לא כבוד הציבור. גם אם כל הציבור הולכים קצר, בזה כבר אין פשרות. אז במכנסיים אין מה לעשות, אתה אומר לו שלא יעלה חזן, אין לזה פתרון, אלא אם כן יספיק ללכת הביתה ולהחליף מכנסיים. ואותו דבר, אם הוא עולה עם סנדלים בלי גרביים, עולה לחזן, גם כן אסור לעלות אותו. אותו דבר אם הוא בא לעלות לתורה עם מכנסיים קצרות, אסור לעלות אותו. לא כהן, לא לוי, לא ישראל, שום דבר. אם יש, גם אם הוא כהן יחיד, אני אפרק את החבילה, יעלה שלושה ישראלים ואני יוצא אותה החוצה. אין פשרות בנושא הזה. וגם לעלות לתורה. לעלות לתורה גם כן עם מכנסיים קצרות ובלי זה אסור. מרפקים מגולים גם כן אסור, בשום פנים ואופן. אותו דבר כהן שעולה לדוכן, אם הוא עם מכנסיים קצרות, אסור לו לעלות לדוכן בצורה כזאת בשום פנים ואופן. יותר מזה, אם יש כהן עם מרפקים מגולים, מעיקר הדין אסור לו לעלות לישא את כפיו. רגע, אבל מה? אומרים האחרונים, זה היה בזמנם שלא היו, הכהנים לא היו מכסים עם טלית. אבל היום בזמננו, כיוון שהכהנים מכסים בטלית, ממילא מרפקים שלא מכוסים, אז היום מותר, ולכן הכהנים עולים ככה. אבל אם הוא עם מכנסיים קצרות, הטלית לא מכסה את המכנסיים, לכן אסור לעלות כהן בשום פנים באופן. זה צריך להיזהר ולהזהיר. רגע, תלוי איזה שרבול קצר. אם זה מתחת למרפק, אז מותר לעלות לכתחילה חזן. אם זה מעל המרפק, שם הבעיה. אז יכול להיות שלא הקפיד כשזה מעל, כשזה מתחת למרפק. אבל מעל המרפק לא הקפיד? זה לא נראה לי. זה כתוב לעדיה, סבא כותב את זה בחזון עובדיה. מעל המרפק צריך לחסות. מתחת למרפק אין שום בעיה. למה? מה ההבדל? כי מעל המרפק, הקטע שמהמרפק עד הכתף, זה נידון כמקומות המחוסים. אדם שנגע שם הרי צריך נטילת ידיים, לכן זה נקרא מקומות המחוסים, וזה דין של פוכח שאסור. מה כותבים? זרועותיו מגולים? זה בעיה. זה פוכח. לא, לעלות לתורה עם שרבול קצר מעל המרפק, כן, אסור, ולכן צריך ללבוש טלית, לחסות את המרפקים. עכשיו ככה, הרב שאל, מה למה? זה אותו דין של חזן. שוב פעם, כבוד התורה, כבוד הציבור.
זה אסור. עכשיו ככה, יש הרב שעה לגבי כיפה, זה גם דבר חשוב. בכיפה עדינו, אדם שלובש כיפה קטנה, דיברנו על זה כבר בשיעורים, אם רואים אותה מכל הכיוונים, זה בסדר גמור, זה נקרא כיסוי ראש, זה גם פסק של אגרות משה, גם של סבא, זה בסדר. אבל מה סבא כותב? שבתפילה מן הראוי לחסות את רוב הראש, דיינו רוב שערות הראש, משום מכל לקראת אלוקיך ישראל. ולכן, בדרך כלל אלה שהולכים עם השרבולים הקצרים מעל המרפק, גם יש להם כיפה קטנה. אז תגיד להם, לא רק את המרפקים לחסות, אלא שים תלית על הראש. כך כותב האור לציון בחלק ב'. ברגע שהוא שם תלית על הראש, אז הראש שלו נקרא מכוסה לגמרי, ואז זה מצוין. אז אדם שמתפעלה חזן, תגיד לו, גם שיחסה את הראש. אז אבא לא היה שם בהתחלה את התלית על הראש. לסבא היה כיפה שמכסה את רוב הראש. מי שיש לו כיפה שמכסה את רוב הראש, לא צריך. יפה. אנחנו מדברים כיפה קטנה. מי שיש לו כיפה קטנה, וזה צריך להשגיח, רב בית הכנסת, בדרך כלל עליו מוטל המלאכה לעלות חזנים. כשאין רב בית הכנסת, הגבאי מעלה חזנים, אז הם צריכים להקפיד בזה. כשאתה מעלה חזן, תסתכל לפני זה את מי אתה מעלה. אם יש לו מרפקים מגולים וכיפה קטנה, תגיד לו בבקשה, אתה הולך חזן בתנאי שאתה לובש תלית, ולא לובש את התלית כמו שלובשים בשחרית, לא עשינו בזה כלום, אלא כעטיפת התימנים, לחסות את המרפקים ולחסות את הראש, כדי שהתפילה תעלה לרצון לפני הקדוש ברוך הוא. לקסקט, מי שרוצה לעלות, שם את הקסקט למעלה. איפה זה? מה רעים? וואי, טוב. נו, מעולה, מי נגד זה? חכם מנשה? נו, יפה. מעולה, הלוואי שהיה אפשר להניג את זה בכל הבתי כנסת. קסקט גם? כמו של הרב? מעולה. עכשיו תבין טוב, למה אומרים ללבוש מקבעת בתפילה? כשאתה לובש מקבעת בתפילה, הראש שלך, רוב הראש מחוס החסידים, מקפידים, סבא כותב, מידת חסידות לחסות את כל הראש. לכן כשהם לובשים מקבעת, הם מוציאים את הכיפה החוצה למטה, יפה, ואז למעלה עם הכובע. ואז כל הראש שלו מכוסה, זה העניין שלהם. טוב, אשריהם ואשרי חלקם. עם התפילין, סבא כותב, לא ללבוש כיפה גדולה, לא ללבוש כיסוי ראש גדול, לא ללבוש מקבעת. למה? הכיפה, הכובע, זה דוחף את התפילין למטה, זה לא טוב. לכן אומר שם, מה תלבש כיפה רגילה? ועוד יוסף חיים, כותב בן שחיים, כשיש לו תפילין, את התלית לא רואה אותם על הראש. אולי שם הוא לפי הקבלה שיש עניין לחסות תפילין של ראש? לא, זה העניין שלו שם? כתב למה? טוב, אז הוא יכול להיות שזה מידת חסידות, הרי יש עניין ללבוש תלית על הראש משום יראת שמיים, ככה כותב המשנה ברורה בסימן קפה. אז זה בן איש חי. בסדר, אבל זה לא חובה. מידת חסידות. אדרבה, מי שיכול לעשות את זה כל התפילה, תבוא לברכה. טוב, לסיום, דיברנו הרבה על מלבושים. אז יש רמב״ם, הקף החיים הביא אותו, שהוא כותב כך, לא ילבש אדם בגדים יקרים, כי דבר זה מביא את האדם לידי גאווה, ולא בגדים פחותים מאוד או מלוכלכים שלא יתבזה בעיני הבריות, אלא יהיו לו בגדים ממוצעים ונקיים. מסיים הקף החיים, וכן האריזל לא היה חושש בעצמו להתכבד במלבושים נעים יותר מדי, אבל, וזה אבל הגדול, במלבושי אשתו היה זהיר מאוד לכבדה ולהלבישה, והיה מפיק כל רצונה, אף אם לא הייתה ידו משגת. כך כתוב בשער המצוות. כן, לא תגיד, האישה היא מתלבשת, בגדים יפים, זה גאווה. לא, לאישה זה הדרך שלה להתקשט. אומר רבנו הרי, כשאדם קונה לאשתו מלבושים נעים או תכשיטים, צריך לכוון שהוא מקשט את השכינה. עד כדי כך. ולכן יש לנו שלושה רגלים, שם כתוב בהלכה צריך לקנות לאישה תכשיטים, חוק ולא יעבור, שלושה רגלים לקנות. טוב, זה היום הוסיפו עוד שתי תאריכים, יש יום נישואים ויש יום יום הולדת. טוב, זה כל המוסיף מוסיפים לו, הכל הוקירו לנשייכו כיחיד איתי תעטרו, זה כסף שחוזר.
אבל החובה לפי ההלכה זה שלושה רגלים. עכשיו, בדרך כלל פסח וסוכות, אנשים מקפידים לקנות. שבועות, אנשים לא קונים, שוכחים. וזה הלכה מפורשת בשולחן ערוך, שלושה רגלים, גם שבועות, זה נקרא רגל, למרות שזה יום אחד, לכן גם שם, נא לקנות לאישה תכשיטים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, נביא לך מה קשה אומר. צא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.